היסודיות. יסוד המים, כמו שאמרנו, בצבע כחול, גם קשור לאות מם. מדוע? כי הצליל מם, זה סגור, זה פנימיות. לכן הצליל מם הוא הצליל המרגיע. האות שין היא ש. כשרוצים להשקיט בן אדם, ש. זה תקיף, כן? זה הדין. אז האות מם היא החסד, האות שין היא הדין. ואנחנו חיים במתח שבין החסד והדין. בין הרוגע לפעילות. בלשון המזרח להבדיל בין קודש לבין חול. המם, המים, זה יותר ין, השין הוא יותר יאנג. בלשון התורה, שפה אחרת, שפת הקודש, שפה פנימית, המם הוא יותר חסד והשין הוא יותר דין. זה גם קשור אגב לצורות. המם מרובעת, יותר נקבית, כן? משום שהמם היא צורה סגורה. אנחנו יודעים שהמם קשורה לנשים. מדוע? כי כמה אימהות יש? 4 אימהות, כן? אז 4 אימהות, המספר 4 הוא מספר נשי. 4 אימהות, קשור לאות ד', כי הנוקבה, הנקבה, בפנימיות התורה, נקראת ד' דלית לה מגרמה כלום. היסוד המקבל, לכן המם היא היסוד המקבל. האות שין קשורה למשולש. מדוע? למשולש יש כיוון ולכן הוא יותר זכרי. בעוד המם היא יותר סגורה בתוך עצמה כמו החורף. לשין יש כיוון, היא כמו חץ, ולכן היא יותר זכרית. אז אם כן, נקבי וזכרי. גם מבחינת הצבעים, גם מבחינת הצורות. גם מבחינה מספרית, 3 ו4, כאשר חיינו הם בסוד השבע. אם אדם לומד איך לאזן בין הצד הנקבי לצד הזכרי, בין 3 ל4 הוא מגיע לסוד השבע. אם כן, בשיעור הזה נגענו בשתי ספירות חשובות, חוכמה ובינה, זכרית ונקבית, 2 צורות חיים, השכל והאינטואיציה, ו2 זמנים, קיץ וחורף, והאדם נתבע להגיע למצב של קדושה, שזהו האיזון בין 2 צורות החשיבות הללו. להתראות.